ביום שני נפתח במוזיאון תל אביב, אגף חדש, דרון בראון, כתבנו, היה שם ופגש אומנים וגם את צמרת העסקים של ישראל. אין לנו תפקיד רשמי, אנחנו פשוט... יש לך ששומר את החבר בחבר הנאמנים. כן, כן, זה כלום. שומר על צניעות. אבל אל תראיינו אותי. את מאוד אוהבת אמנות, נכון? אני יודע שיש לך... אבל אני לא אוהבת לדבר בטלוויזיה. כל הבית שלנו היה מלא ספרות על רנואר ועל גוגן ועל שגאל ועל כולם. סליחה? חשבתי שאתה מישהו. הוא לא זז, הוא לא אמיתי. זה פסל. זה תמונות. אני חייב למדוד את המשקפיים, אפשר שנייה אחת להציץ בהם, רק לראות את היצירה המדהימה הזאת? אני אחר כך, כשהמצלמה לא תהיה עליי, כי אני לא מורידה אותה. יש שם משהו סודי, אני מבין, שמורכב בהם, כי הן מרתקות, פשוט זה נראה נפלא. האמת שהענק מדהים אותי, איך יצרת איתו, ממה הוא עשוי? זה פסל קטן, זה מברונזה, זה פסל. אני בעצמי יצירת אמנות, אמרו לי כאן, מישהו עצר ואמר לי, לטוב ולרע. אתה לא מחדש, זה כבר בשנות ה-70, האומנים הגמידו את גופם ואת עצמם כיצירה. האמת שאתה יכול לקנות אותי כאן גם באחד הקירות. It will work. מנה ראשונה, פתה כבד אווז, מוגש עם בריאוש צימוקים, עם סלט רוקט. מרק שגל. וויניגרד פטל. ומודיליאני. מנה עיקרית. עופר ללוש, ינקו. סוריאליסטי. קולניאליסטי. אמנות זה חלק מהיופי שבעולם, לאו דווקא החיים הטובים. החיים הטובים מצלצל משהו לא פוזיטיבי. הוא האיש ששינה את פני העולם. ובלי זה, גם אני לא.